דבר הלכה, גם מתחבר לשיעור של הרב שבתאי בעניין הפיוטים. אם כן, הבקשות שהן בלשון ארמית ואינן נאמרות אלא בעשרה, כן, הרב שבתאי דיבר בחלק ששמעתי על האותיות בשפה העברית. וכן, יש לנו גם בקשות שהן בארמית. אז הבקשות שבסוף הסליחות, שהן בלשון ארמית, ואינן נאמרות אלא בעשרה, ואם אין עשרה לא אומרים אותם, אז מה קורה כאשר מישהו מתעכב? כבר הציבור כבר סיים, ויש אדם שעדיין לא אמר את הבקשות שהן בלשון ארמית בסוף הסליחות. יכול לומר אותם או לא יכול לומר אותם. אז כל זמן ששישה מתוך עשרה מתפללים עדיין אומרים אותם, מותר ודאי לאומרם. ואף אם כבר גמרו, הדעת נוטה שכל עוד שלא גמרו הסליחות שלאחריהן עד הקדיש, מותר לאומרן. אבל אם כבר גמרו הציבור כל הסליחות, שוב לא יאומרן. מה הסליחות שהן הבקשות שבארמית שבסוף הסליחות, אז יוצא מכאן כך, שכל עוד שלהשליח ציבור לא אמרת קדיש, אפילו שהציבור כבר עבר אותם, כבר סיים אותם, הוא לא אומר את הבקשות, אבל כל עוד שהשליח ציבור לא אמרת קדיש אחרי הסליחות, עדיין זה נחשב שאומרים אותם במניין, ויכול לומר אותם. כן? אחר הקדיש הוא לא יכול לומר אותם. עוד הערה לגבי הסליחות, סדר נפילת אפיים שבסוף סדר הסליחות. אין אומרים אותו כשיש חתן. אבל כשיש בעלי ברית, כל שהתחילו לומר סליחות קודם עלות השחר, אומרים נפילת אפיים. אבל אם התחילו אחר עלות השחר, אין אומרים. מה חתן, כשיש חתן לא אומרים את החלק של הסוף של הסליחות שיש בו נפילת אפיים, כמו שלא אומרים את החנון. לגבי בעל ברית, אז פה השאלה, מתי התחילו לומר את הסליחות? שהרי בעל ברית, הוא נחשב בעל ברית רק מהבוקר, כי אין ברית בלילה. אז אם התחילו לומר את הסליחות בלילה, קודם עלות השחר, יגידו נפילת אפיים, למרות שהיא כבר ביום. כי כשהתחילו עדיין לא היה לו גדר של בעל ברית. מעין דומה קצת למה שנאמר, מה שמופיע בהלכה לגבי ראש השנה. שבראש השנה, בערב ראש השנה לא אומרים את החנון, אבל סליחות, כן, אמנם היום אנחנו מתחילים, בהרבה מקרים אומרים אותם ביום, מתחילים לומר אותם ביום, אבל היות שלכתחילה, ועדיין יש כאלה שמתחילים לומר אותם בלילה, אז גם אם משוחות ביום, אומרים כי זה שייך ללילה. אז גם פה, הסליחות שהתחילו לומר בלילה, שעות כשייכות ללילה. משום כך, אם יש בעל ברית, כן יגידו. אם התחילו ביום, לא יגידו. וכמו כן מקצרים הסליחות מפני החתן ובעל הברית, ומסיימים בחיל השם אלוקינו הרחמים והסליחות, כן? אז אצל הדעת שם מסיימים כשיש חתן, בעל ברית, מסיימים שם בחיל השם אלוקינו הרחמים והסליחות, רק אם התחילו את הסליחות אחרי עלות השחר, לא אם התחילו את הסליחות לפני עלות השחר. כשמגיע הזמן לעלות השחר, באמצע אמירת הסליחות, אין צריך להפסיק ולטול ידיים שנית באמצע אמירת הסליחות, אלא גומרים הסליחות ואחר כך נוטלים ידיים. וכמו כן מותר ללכת אז יותר מ-400, ואף אין צריך לדקדק שלא לגעת בעיניים ובלשים וכדומה. זאת אומרת, למרות שהגיע לו את השחר, הוא יכול עדיין להמשיך את הסליחות בלי נטילת ידיים עד שמסיים, ואחר כך ייטול ידיים פעם שנייה. אז אם כן בהלכה, ואנחנו נעבור למורה נבוכים. אשתף את המסך ברשותכם, שנייה אחת. אוקיי. אנחנו מורה נבוכים פרק ט"ז. בשני הפרקים הקודמים עסקנו בעניין ההוכחות של אריסטו לכך שהעולם... עסקנו בהוכחות של אריסטו
לכך שהעולם קדמון. וראינו בפרק הקודם, בפרק תתוו, שהרמב״ם הראה שגם אריסטו עצמו לא האמין בכך שההוכחות שלו הן חד משמעיות. גם אריסטו עצמו יודע שאין לו הוכחה חד משמעית לכך שהעולם קדמון, רק במבחן ההסתברויות, אז נראה לו שההסתברות שהעולם קדמון היא גדולה יותר מאשר ההסתברות שהעולם הוא מחודש. אבל הוכחה חד משמעית, גם אריסטו עצמו מודה שאין לו. אם כן, אחרי שעמדנו את זה, יגיד לנו הרמב״ם עכשיו מהי עמדתו בעניין זה של חידוש העולם. אומר הרמב״ם כך, בפרק זה אבהיר לך מה אני מאמין בשאלה הזאת. אחרי כן אבהיר ראיות למה שאנו מבקשים. אומר איפה? שאין אני מרוצה מן הראיות שמביאים אלה מן המדברים, כן, זוכרים כבר שדיברנו על ה... כן, המדברים, או המתקלמים, כן, שהם רצו להביא הוכחות לחידוש העולם. אומר זה הרמב״ם, אין אני מרוצה מן הראיות שמביאים אלה מן המדברים. הטוענים שהוכיחו את חידוש העולם הוכחה מופתית, לא אטעה את עצמי לכנות את דרכי ההטעות בשם הוכחות מופתיות. כלומר, זה לא הוכחות מופתיות. אדם הטוען שהוכיח בעיה כלשהי, בהטעות, אינו מחזק לדעתי את קבלת אותו מבוקש כאמיתי, אלא מחליש אותו. כלומר, אם הוא טוען שיש לו הוכחות, מביא הוכחות והאחות האלה הן לא טובות, אז הוא גרם נזק ולא הביא שום תועלת. כן? הוא פותח פתח לערעור עליו. כאשר מתברר שאותם הראיות פסולות, נחלש את הנפש מלקבל כאמיתי את הדבר שלמנו עבור ראיות. מוטב שעניין אשר אין לו הוכחה מופתית יישאר מבוקש גרידה, או שיקבלו לגביו את אחת משתי העמדות המנוגדות. זאת אומרת, אם אין לך ראייה, אם אין לך ראייה חד משמעית, יותר טוב שאל תביא הוכחות בכלל. תגיד שאין לך ראייה. אל תביא הוכחות, כי ההוכחות, כן, הם דווקא משיגות מטרה הפוכה. בגלל שזה מראה, זאת אומרת, זה מחזק אנשי המדע, כי הם דוחים את ההוכחות שהבאת, ואז אומרים, הנה, סימן שאין לכם שום ביסוס לטענה שלכם שהעולם נברא. לכן מה שאני מבקש, סליחה, כבר ציינתי לך את דרכיהם שאתם מדברים, להוכיח את חידוש העולם, ועמדתי אותך על המקומות שבהם ניתן להרער עליהם. כמו כן, כל הראיות של הקדמות העולם שציינו אריסטו והולכים בעקבותיו, אינה מהוות לדעתי הוכחה מופתית חותכת, אלא טענות שיש לגביהם ספקות גדולים כאשר תשמע, והרמב״ם בהמשך יגיד למה יש לגביהם ספקות, יוצא מכאן שאין לנו הוכחה לא לכאן ולא לכאן. אז מה עושים? לכן מה שאני מבקש הוא להבהיר, שהיות העולם מחודש כדעת תורתנו, כמו שהבארתי, אינו מן הנמנע, ושלכל אותם ראיות פילוסופיות שמהם נדמה, שאין הדבר כפי שציינו, יש שבית המעקר אותן ופוסל את הבאתם כראיות נגדנו. כלומר, אלה שמביאו הוכחות פילוסופיות שרוצים להוכיח שהעולם, שרוצות להוכיח שהעולם קדמון, זה לא הוכחות. יש דבר שמעקר את ההוכחות האלו. מכיוון שזה ברור לי, ומכיוון ששאלה זו אם העולם קדמון מחודש פתוחה, היא מקובלת עליי מצד הנבואה, המבהירה דברים שאין בכוח חיים להגיע להם, כפי שנבהיר, הנבואה אינה כוזבת, אפילו לדעת מי שמאמין בקדמות. אם כן, הרמב״ם יגיד לנו, הרמב״ם יגיד לנו כאן, שאין הוכחות. אין לי הוכחה מדעית, לא לקדמות העולם, ולא לבריאת העולם. ואם כן, אני אקבל את הנבואה. אני אקבל את הנבואה. בדבר שאין בכוח השכל להגיע אליו, כן? אז אין שום עניין לקבל את הנבואה. האמת היא שאנחנו תמיד מקבלים את הנבואה, אבל יש לנו, הנקודת המוצא, ראינו את זה בכוזרי בשבוע שעבר, שאין דבר בתורה שסותר את השכל. אבל בכל אופן יש פה נקודה מעניינת. אם אתם זוכרים, כשהרמב״ם דיבר
על אחדות השם, הרמב"ם דיבר על כך שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. אז הרמב"ם מביא לזה הוכחות מדעיות, והוא רצה להראות שעל פי המדע, שעל פי המדע חייבים להגיד שהקדוש ברוך הוא אינו גשמי. שעל פי המדע צריך להגיד שהקדוש ברוך הוא אין לו גוף, אין לו דמות הגוף. שעל פי המדע צריך להגיד שהוא אחד. זה כשהוא דיבר על הדברים הללו. על אחדות השם, על כך שאין לו גוף וכו'. אבל כאשר הרמב״ם מדבר על בריאת העולם, פה הרמב״ם לא מחייב הוכחות מדעיות לזה. די לו בזה שאין סתירה במדע, ואז נקבל כפשוטות מה שכתוב בתורה. עכשיו, הדבר הזה נובע, זה לא סתם, כי אם אתם זוכרים, כשלמדנו את ההבדל בין שיטת הרמב״ם לבין רס"ג ואמונות ודעות, אז ראינו שאצל רס"ג, האמונה בקדוש ברוך הוא בנויה על בריאת העולם, על כך שהעולם נברא. ולכן, המקום של בריאת העולם הוא מאוד מרכזי, הוא דבר מפתח באמונה. לעומת זה, אצל הרמב״ם זה לא כך. אצל הרמב״ם, בריאת העולם זה יסוד חשוב, אבל בדרגה משנית. הדבר העיקרי הוא האמונה במציאות האל, באחדותו, בכך שאינו גוף. זה יסודות. אלו הם יסודות, היסודות העיקריים. העובדה שעולם נברא, דבר נכון, מקבלים את זה, כי זה מה שאומרת לנו הנבואה, אבל זה לא עיקר. ולכן את זה הרמב״ם לא טורח להוכיח בהוכחה מדעית. אולי גם בגלל שלא יכולה להיות הוכחה מדעית לזה, כמו שנראה בהמשך. את הדברים הקודמים שהזכרנו, אחדות השמנה, הרמב״ם מוכיח. הביא לזה ראיות מדעיות לדבר הזה. הוא רצה את זה לבסס בצורה הכי ברורה, שלא ישאיר בה שום ספק ושום פיתוח. אנחנו חוזרים עכשיו בחזרה לבריאת העולם, לאחר שאבהיר שטענתנו אפשרית, כלומר שאפשר לומר שהעולם נברא, שלא סותר את השכל, אתחיל להראות את עדיפותה על זולתה גם בראייה עיונית. כן? אני רוצה רק לשאול שאלה. כלומר, מה יעשה הרמב״ם אם היה משתכנע שלאריסטו יש הוכחות חד משמעיות? אם היה משתכנע שההוכחות של אריסטו הן הוכחות ברורות, שאי אפשר לסתור אותן. מה היה עושה אז הרמב״ם? אז הרמב״ם יגיד לנו בהמשך, שאם היה הדבר כך, היה הרמב״ם אומר שמה שמופיע בתורה סיפור בריאת העולם, זה הכל בדרך השאלה. כמו שכאשר כתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא רואה, והקדוש ברוך הוא שומע, והקדוש ברוך הוא מריח, והקדוש ברוך הוא יורד, הכל אנחנו אומרים שזה דיברה תורה כלשון בני אדם. זה ביטוי מושאל. זה לא באמת כך. כי אין לקדוש ברוך הוא את התכונות הללו. זה תכונות אנושיות. אז כך היה אומר הרמב״ם גם לגבי הבריאה. שסיפור בריאת העולם בראשית, זה השאלה. מבחינתנו. אבל כל זה אילו הוכחת אריסטו הייתה מוחלטת. זאת אומרת, אני מדגיש את זה בגלל שאתם יכולים לבוא להגיד, הרמב"ם משוחד, אין לו ברירה. הוא חייב להגיד שאריסטו לא מדויק כי אחרת יש לנו בעיה. לא. אז התשובה, אין בעיה. היה אפשר להסתדר גם בלי זה. אבל היות שהדברים של אריסטו אינם מבוססים בצורה מוחלטת, ממילא אנחנו מקבלים את דברי הנבואה כפשוטם, ואפילו יש איזו עדיפות למה שכתוב, כן, כמו שנראה בהמשך. לאחר שאבהיר שטענתנו אפשרית, אתחיל להראות את עדיפותה על זולתה גם בראייה עיונית. אני מתכוון לעדיפות דעת החידוש על דעת הקדמות, גם אבהיר שכשם שמתחייב לנו אבסורד כלשהו
מחמת האמונה בחידוש, מתחייב אבסורד חמור ממנו, מן האמונה בקדמות. כלומר, יש לנו קושיות, לא מתעלם מזה, שיש לנו קושיות שכליות, הגיוניות, על דעת האומרים שהעולם מחודש, אבל יותר מזה, יש קושיות על האומרים של העולם הקדמון. הנה הם מתחילים להמציא דרך המעקרת את ראיותיהם של מי שמביאים ראיות לקדמות העולם. והדרך הזאת מתחילה עכשיו בפרק י' ז', אם אתם זוכרים, אנחנו בשבוע שעבר, כשדיברנו על הראיות שהביאו, התומכים בשיטתם של אריסטו, הראיות שהביאו לקדמות העולם, היו שם שני סוגים עיקריים של ראיות. הסוג האחד, היו ראיות מתוך העולם, שרצו להוכיח מתוך העולם עצמו, שלא ייתכן שהוא מחודש, והסוג השני, היו ראיות שקשורות לבורא, כלומר לאלוקים, שלא ייתכן, מצד האלוקים לא ייתכן שהוא ברא את העולם בנקודת זמן מסוימת. הרמב״ם כאן פרק י' ז' התייחס לראיות שהביאו, מתוך העולם, לכך שהעולם קדמון. והרמב״ם בעצם הביא כאן תשובה אחת, שסותר את הכל. הוא לא צריך, הוא לא יצריך עכשיו להתייחס לכל טענה וטענה ספציפית, אלא יביא דעה אחת, כלומר יביא נימוק אחד, שיש בו לסתור משורשו את כל הראיות שרצו להביא מן העולם, לכך שהעולם קדמון ולא נברא. הוא אומר כך רמב״ם, פרק י' ז', כל מחודש שהתהווה לאחר שלא היה, אפילו אם החומר שלו היה נמצא, והוא רק פשט צורה מלבש צורה אחרת, טבעו לאחר שנתחדש, נגמר והתייצב, אחר מטבעו בשעת התהוותו והתחלת יציאתו מן הכוח אל הפועל. כלומר, הטבע משתנה. כשמשהו מתהווה, כן, אפילו כשזה לא יש מאין, אפילו זה רק פשט צורה ולבש צורה. הרמב"ם יביא לזה דוגמה תכף, אז הטבע עכשיו שונה, הטבע בצורה החדשה שונה מהטבע שהיה בצורה הקודמת. טבעו זה אחר גם מן הטבע שהיה לו בטרם התחיל לנוע לקראת היציאה מן הכוח אל הפועל. משל לדבר, שטבעו של זרע הנקבה, בשעה שהוא דם בכלי הדם, כן, והיה לי פה בערה, בערה אחד, בעניין הזה, כן, במשך מאות שנים האמינו שדם הנקבה הוא זרע הנקבה, תראו פה בערה אחד, כן, האמינו שדם הנקבה הוא זרע הנקבה, שמצירופו עם זרעו של הזכר נוצר העובר, כן, וזה מתחבר עם מה שהופיע גם במדרש, תנור הבנן, שלושה שותפים יש באדם, הקדוש ברוך הוא ואביו אמו. אביו מזריע לאובן שמנו עצמות וגידים וציפורניים ומוח שבראשו ולאובן שבעין, אמו מזרת אודם, שממנו אור ובשר ושערות ושחור שבעין, הקדוש ברוך הוא נותן ברוח ונשמה וקלסתר פנים, וריאת העין, שמיעת האוזן ודיבור הפה, מילוך רגליים ודעת ובינה והשכל. זה מתחבר עם מה שהאמינו מאות שנים, שדם הנקבה הוא זרע הנקבה. וזה מתאים לדברי חז"ל שהאימא היא מזרת את האודם בעובר. על כל פנים, זה מה שאומר פה גם הרמב״ם. כן, משל הדבר שטבעו של זרע הנקבה בשעה שהוא דם בכלי הדם, הוא אחר מטבעו של אותו זרע נקבי בשעת ההיריון, לאחר שנגע בו זרע הזכר, והוא התחיל לנוע. טבעו באותו זמן, אף הוא אינו טבעו של בעל החיים שהגיע לשלמות לאחר היוולדו. אי אפשר להביא ראייה מכל הבחינות מטבעו של דבר שהתהווה, נגמר ונתייצב במצבו השלם ביותר,
למצבו של אותו דבר בשעה שהוא נע להתאבות. כלומר, כשאנחנו מדברים על הטבע של הדם, שהוא, כמו שאמר פה הרמב"ם, זה זרע נקבה, ודאי שהטבע של הדם שונה מאשר הטבע של הבעל החיים השלם שיצא לאוויר העולם. הטבע של בעל החיים השלם שיצא לאוויר העולם, כן, הוא גם שונה מהטבע של העובר. אז יש את הדם, יש את העובר, ויש את האדם, את הבעל חיים שיצא לאוויר העולם, וכל אחד יש לו טבע אחר. כן, אין להביא ראייה ממצבו בשעת תנועתו למצבו לפני שהחל לנוע. כאשר תתאה בזאת ותקיש מדבר הקיים בפועל על טבעו שהוא בכוח, ייווצרו לך ספקות גדולים ויראו בעיניך בלתי אפשריים דברים אחרים למצא, ודברים בלתי אפשריים יראו בעיניך כמחויבים. כלומר, אם אתה תסתכל על הבעל החיים, או על האדם אחרי שהוא, התינוק אחרי שהוא יצא לאוויר העולם, ותראה איזה חוקי טבע חלים עליו, ותאמר עכשיו שחוקי הטבע האלו היו חייבים להיות בו גם בשעה שהיה בתוך רחם אמו, או גם בשעה שהיה דם עוד לפני כן, אז זה לא יוכל להיות, זה לא נכון. זה לא נכון. כן, נמשיך. הנה על פי המשל שהמשלנו. שנולד אדם שלם מאוד בטבעו שמלידה. אמו מתה אחרי שהניקה אותו משך מספר חודשים. כן, האדם נולד תינוק, והתינוק אחרי כמה חודשים שהניקה, אז אמו מתה. וגברים בלבד השלימו את חינוכו של נולד זה באי בודד עד שהגיע לבגרות. השכיל ורחש דעת, מבלי שראה מימיו אישה או נקבה מנקבות שאר בעלי החיים. הוא לא יודע בכלל שיש מושג של אישה בעולם. הוא חי בצבא של גברים, כולם גברים. והנה הוא שאל איש בין אלה שאימו, כיצד הגענו לידי מציאות ובאיזה אופן עצרנו? כמו שהרבה, כן, כמו שילד שואל באיזשהו שלב בחיים, כן, איך הוא הגיע לאוויר העולם? והוא נמצא רק בצבא של גברים. הנשאל ענה לו, כל פרט מבינינו התהווה בבטן פרט ממיננו, נקבה, בצורה כזאת. כל פרט מבינינו היה קטן בגופו בתוך הבטן, נע, ניזון, צומח, כמעה, כמעה, ויותו חי, עד שהוא מגיע בגודלו לגבול מסוים, אז נפתח לו פתח בתחתית הגוף, ממנו מגיח ויוצא, ומשאיר לצמוח אחרי כן עד שנעשה כפי שאתה רואה אותנו. כך מספרים לו את תהליך הלידה, העיבור והלידה. אותו נולד יתום, ישאל בהכרח ויאמר, באותו אחד בינינו, האם בשעה שהיה קטן בבטן נע, וצומח, היה אוכל, שותה, נושם, בפיו, ובאפו מוצירי, עושה צרכיו. ואז אמרו לו, לא, אזי ימהר בלי ספק לחשוב זאת לשקר, ויבנה הוכחה שכל הדברים האמיתיים האלה נמנעים, מתוך שהוא מקיש מן הנמצא השלם הקבוע, ויאמר, כאשר מונעים מכל פרט מבינינו לנשום חלק של שעה, הוא מת אותו תו פוסקות. ונסתכל על המצב היום, היום בן אדם לא יכול להיות בלי לנשום, הוא לא יכול לחיות בלי לעשות צרכיו, אז לא יכול להיות שהוא היה בתוך רחם של אמו, כן, כי שם הוא לא יכול לנשום ולא יכול לעשות צרכיו. אז לכן זה לא נכון מה שאתם מצערים לי לגבי תהליך הלידה, הוא איננו נכון. האדם היה מאז ומעולם אדם כמו שהוא עכשיו. לא היה בתוך רחם ולא היה לפני כן אדם בגוף האישה, לא היה דבר כזה. כן? כיצד ניתן לפה להעלות על הדעת שפרט מבינינו יהיה בתוך מיכל עטור, מקיף אותו, בתוך חללו של גוף, במשך חודשים, והוא חי ומתנועע, בעוד שאילו אחד בינינו היה בולע ציפור, היא הייתה מתה מיד, היא מגיעה לקיבה, כל שכן הבטן התחתונה, אז איך היה שם האדם בתוך הבטן התחתונה של האישה? כל אחד בינינו, אם לא יאכל מזון בפיו ולא ישתה מים, ימות מספק, עבור ימים ספורים, כיצד איפה יישאר אותו פרט בחיים במשך חודשים בלי אכילה ושתייה? כל אדם האוכל ואינו מפריש ריא, ימות, עבור ימים ספורים, תוך כאבים חזקים ביותר, כיצד איפה שעה זה במשך חודשים בלי להפריש ריא? לו נקבו את בטנו של אחד מאיתנו, היה מת כעבור כמה ימים, כיצד איפה טוענים שטיבורו של אותו עובר היה פתוח? כיצד אינו פותח את עיניו, אינו פורס את כפיו ופושט את רגליו?
בא בשעה שכל לבריו שלמים והם באימום, כפי שטענתם. כך ימשיך את ההיקש כולו, שאי אפשר כלל שאדם יבצע באופן זה. אם אתה מסיק ממה שאתה רואה היום על מה שהיה אז, המסקנה שלך תהיה שלא יכול להיות שהיה תינוק ברכב. התבונן אפוא במשל זה, ולמד ממנו לקח. אתה מאיים ותמצא שמצבנו ביחס לאריסטו שווה לזה. כי אנו כאלה הולכים בעקבות משה רבינו ואברהם אבינו, עליהם השלום, מאמינים שהעולם הובא בצורת כך וכך, והיה מכך וכך, ונברא כך אחר כך. תשימו לב שיש פה רמז של הרמב״ם, זאת אומרת, הרמב״ם פה מדבר פה על כמה שלבים. גם בלידה יש כמה שלבים. יש את השלב של הטרום, כשהזרע של האישה הוא דם, יש את השלב של העובר בתוך הרחם, ויש את השלב אחר כך שיוצא לאוויר העולם. הרמב״ם מדבר גם על הבריאה, מדבר הרמב״ם, אנחנו מאמינים שהעולם הובא בצורה כך וכך, והיה כך וכך, ונברא כך אחר כך. זאת אומרת, שיש כמה שלבים. יש חומר שנוצר יש מאין, ואחר כך מהחומר הזה נוצר העולם. והתחבר להמשך, אבל הרמב״ם פה רומז לנו שיש לו השקפת עולם ברורה, איך בדיוק, מה היה תהליך הבריאה. כן, לכן הרמב״ם גם כאן רומז לדבר הזה. פה מביא בהערה, איך שהוא תרגם את זה, תראו את ההערה שיש פה, תרגמתי משפט סתום זה כלשונו. אבן תיבון מתרגם, שהעולם התאווה על צורת כך וכך, והיה כך וכך, ונברא כך אחר כך. ונחריזי, העולם נברא על צורת כך וכך, ונעשה בכך וכך, ונברא זה אחר זה. אמון, כשהעולם עוצר באופן זה וזה, שהוא התפתח באופן זה וזה, ושדבר זה נברא אחרי דבר זה. או שהעולם הובא באופן כזה וכזה, ונקבע מצב מסוים במצב אחר. ונברא מצב מסוים שבא לאחר מצב אחר. או שהעולם כפך, שהעולם נתאבה באופן זה, באופן כך וכך, ונעשה כך מכך, ונברא כך אחר כך. כן, או תראו כמה תרגומים מביא פה. שהעולם נתאבה בצורה זאת וזאת, ושמצורה זאת וזאת נעשה. כל התרגומים פה, שמתרגמים בצורה זו או אחרת, המשותף שבהם, שתראים פה שהרמב"ם רומז לנו, שיש כמה שלבים בבריאה. יש כמה שלבים, זה לא היה שלב אחד. זה יתחבר למה שיגיד הרמב"ם בהמשך. על כל פנים, נחוזר בחזרה כאן הדברים של הרמב"ם, כן? וכן, כן, אז כן, מאמינים שהעולם הובא בצורה כך וכך, והיה כך וכך, ונברא אחר כך, והנה מתחיל אריסטו לחלוק על דברינו, ולהביא נגדנו ראיות מטבע המציאות, הקבועה, השלמה, הקיימת בפועל, אשר אנו מודיעים לו, שאחר שנתייצבה והניעה והגיעה לשלמות, אינה דומה אף במשהו למה שהייתה בשעת ההתאבות, ושהיא הובאה לידי מציאות לאחר היעדר גמור. איזו טענה קיימת נגדנו מכל מה שהוא אומר? הטענות האלה מחייבות רק את מי שטוען שטבעה הקבוע של המציאות הנוכחית, מורה שמציאות זאת מחודשת. והרי כבר הודעתיך שאת זאת אינני טוען. כלומר, אני מסכים עם אריסטו, אני יכול להסכים עם אריסטו, כן? אם באמת החוקים שפועלים היום על על הדברים הנבראים הם היו תמיד, אז לא יכול להיות שהעולם מחודש. אבל אם נצא מתוך הנחה שלא ככה, נצא מתוך הנחה ש יש פה משהו חדש, אז ממילא גם החוקים חדשים, ולכן כל ההוכחות הן הוכחות שהן נופלות. אגב, זה הדברים האלה שרמב"ם כאן הם תשובה להרבה מאוד קושיות נוספות ביחס לסתירות בין תורה למדע, לא רק ביחס לעניין קדמות העולם, כן? אלא גם ביחס לגיל העולם. גם זה אותו דבר, כן? משל למה הדבר דומה? משל למה הדבר דומה? אם אתה תיקח למשל, אתה צופה באיזשהו בן אדם שהולך למקום למקום. הבן אדם שהולך למקום למקום.
ואתה רואה אותו במשך, אתה עוקב אחריו במשך שעה, ואתה רואה את מהירות ההליכה שלו. ואתה יודע מאיפה בן אדם הזה יצא. אתה יודע שהוא, אתה נמצא ברעננה, אתה רואה אותו הולך שעה, אתה יודע שהוא יצא מירושלים. ואז אני אומר, אני יכול לדעת בדיוק מתי הוא יצא מירושלים, לפני כמה זמן. כי אני רואה שהקצב הליכה שלו עכשיו הוא 5 קילומטר לשעה, אני יודע שהמרחק מירושלים לרעננה זה 70 קילומטר, אז נעשה חשבון, ה-70 קילומטר, כן, נחלק ל-5, אני יודע כמה שעות הוא הלך. תנו ל-5 קילומטר לשעה. ואז אני אגיד בדיוק מתי הבן אדם יצא מירושלים. כל זה כמובן, לא, זה כמובן דבר שאפשר לדחות בקלות. כי המסקנה הזאת שלך, היא מבוססת על כך, שכמו שהוא הולך עכשיו, כך הוא הלך את כל הדרך. אבל יכול להיות שהוא נסע באוטובוס עד צומת רעננה, ומשם הוא הולך ברגל. אז הכל שונה בכלל. היו חוקים אחרים שפעלו עליו בשעה שהגיע עד צומת רעננה. אז לכן גם כשמדענים מסיקים מתהליכים שמתרחשים בעולם, מסיקים מהו גיל העולם, זה בנוי על ההנחה שהתהליכים כפי שמתרחשים היום, ככה הם מתרחשים תמיד. אבל אם הייתה מעורבות אחרת באמצע בעבר, אז כמובן הכל הוא כבר משתנה. אני חוזר, משיך לדבר הרמב״ם. הרי אני חוזר איפה הוא מציין לך את עיקרי שיטותיו, והראה לך כיצד שום דבר מהם אינו מחייב אותנו כלל. כלומר, אחרי שנתתי לך את המשל הזה, הסברתי לך את העיקרון, עכשיו כל הראיות שהביא אריסטו מן העולם, על כך שהעולם קדמון, הנן הראיות האלה נופלות. שהרי, טענתנו היא שהאל הביא את העולם כולו לידי מציאות מן ההדר, ויצר אותו עד אשר הגיע לשלמות כפי שאתה רואה אותו. כן? זה מה שאנחנו טוענים. אריסטו אמר שהחומר הראשון אינו מתהווה ואינו קלה. הוא התחיל להביא ראיות לכך מן הדברים המתהווים וקלים. והבהיר שמן הנמנע שהחומר הראשון יתהווה. וזה נכון. כי אנו לא טענו שהחומר הראשון יתהווה, כמו שבן אדם מתהווה מן הזרע. ולא שהחומר הראשון קלה, כמו שבן אדם קלה אל האפר. אלא טענו שהאל הביא את החומר הראשון לידי מציאות מלא דבר. כפי שהוא, לאחר הבאתו לידי מציאות. כלומר, כל דבר מתאווה ממנו, וכל מה שמתאווה ממנו, יכלה אליו. הוא לא יימצא מאורטל מצורה. ההתאוות והכיליון נגמרים בו. ואילו הוא אינו מתאווה כמו שמתאווה מה שמתאווה ממנו, ואינו קלה כמו שקלה אליו, אלא הוא נברא. וכאשר רוצה בוראו, הוא מביאו לידי הידר גמור ומוחלט. זאת אומרת, אנחנו פה, כן, מדברים על, לא על התאוות וכיליון של חומר רגיל, אלא מתאווים, אלא מדברים על דבר שנברא. ממש ככה אנחנו אומרים גם לשאלת תנועה. כי הוא הביא ראיה מטבע התנועה, שאינה מתאווה ואינה קלה, וזה נכון. כי אנו טוענים שלאחר שהתנועה נמצאת בטבעה, בטבעה זה הקבוע, לשוב לא יתואר שהיא תתאווה כליל או תחלל כליל. כמו שמתאוות התנועות החלקיות המתאוות. כלומר, זה נכון שכשיש תנועה כבר היא לא מתאווה ולא קלה. כן? וכן הדין בכל מה שמחויב מטבע התנועה. אבל, כן? כמו כן, הקביעה של התנועה הסיבובית אין התחלה היא נכונה, לאחר שהובה על ידי מציאות הגוף הכדורי, ענה בסיבוב, בתנועתו. אין לנות על הדעת ההתחלה, כשיש לך כבר גוף כדורי מסתובב, באמת אין התחלה. אבל הגוף הכדורי הזה מסתובב, הוא לא היה תמיד, הוא דבר חדש. הקדוש ברוך חידש אותו. כך אנו אומרים גם ביחס לאפשרות שהיה חייבת לקדום לכל מתאווה. כן? כי אם יש משהו, אז שהתאווה, יש משהו שקדם לו, יש פוטנציאל שקדם לו. כן, ואז אריסטו אמר, אז הכל אם כן, זה דבר אינסופי. אז אומר פה הרמב״ם, כי זה מתחייב רק במציאות הקבועה הזאת, כלומר, בטבע הגשמי שלנו, שכל מי שמתהווה בה, מתהווה רק בדבר נמצא. אבל הדבר נברא מהדר, אין לו דבר שניתן להצביע עליו, ולא בחוץ, לא בשכל, שניתן לו אפשרות. אנו אומרים כזאת גם עליות השמיים ללא ניגוד, זה נכון, אלא שאנחנו טענו שהשמיים מתהוו כמו שמתהווה הסוס ודקל. לא טענו ש הרכבה מחייב שיחלו כצמחים כאלה חיים, מפת הנגידות שבהם, עיקרו של דבר. כן, עובר על זה במהירות, כי הרעיון אותו רעיון פה בכל הדברים. כן, עיקרו של דבר הוא. מה שציינו, שמצבו של נמצא בשעה שהוא שלם ומושלם,
אין בו כדי ללמוד על מצבו לפני שהגיע לשלמות. זה העיקרון, כן, שבעצם עומד בשורש כל התשובות כאן של הרמב״ם, או פה בתרגום נוסף, כן, בהערה 20, מצבה של המציאות בשעה שהיא שלמה ומושלמת, אינו עשוי ללמד על מצבה לפני שהגיע לשלמות. זה הרעיון פה העיקרי של הדברים. גם אין גנאי עלינו, ממה שאמרו שהשמיים נוצרו לפני הארץ, או הארץ לפני השמיים, או שהשמיים נוצרו בלי כוכבים, או מין שבעלי חיים ולא מין אחר, שכן כל זאת היה בשעת התהוות המכלול הזה. כלומר, בשעת הבריאה עצמה יכול להיות כל מיני שלבים. כשם שבשעת התהוותו של בעל חיים, ליבו מתהווה קודם לאשכים, כפי שאנו רואים בעינינו, והורידים לפי עצמות. אף על פי שאחרי הגיעו לשלמות, לא ימצא בו איבר אחד בלעדי איבר, מכל האיברים, השאל הפרט יכול להתקיים בלעדיהם. זאת אומרת, כן, נכון שהיום, כשהבן אדם שלם, אחרי שהוא נברא, אז יש, הוא לא יכול לחיות בלי האיברים. כלומר, הוא צריך את כל האיברים בשביל לחיות. אבל זה לא אומר שבתהליך היצירה שלו, הלידה שלו, היו שלבים שבהם חלק מהאיברים עדיין לא היו. כי עוד פעם, זה חוקים אחרים חלים עליו. כל זה נחוץ גם, גם כן כאשר מבינים את הכתב כפשוטו. את הכתוב כפשוטו, אף שאין עניין כן, כפי שיבואר, כן, כפי שיבואר כשליך שעיין בדברים ביסודיות, ראוי שתשמור בלבך עניין זה. כי הוא חומה גדולה, אשר בנייתה סביב התורה, המקיפה אותה ובולמת את הבניו של כל המיידה בה. ובעצם הרמב"ם נתן לך כאן נוסחה, חומה, שאתה יכול להשתמש בה כמעט, אולי לא רק כמעט, אולי כנגד כל טענה מדעית. זאת אומרת, אתה, כשיש לך את החומה הזאת, אתה כבר מוגן גם בלי צורך לסתור את דברי המדע. אתה יכול אחר כך לצאת למתקפה, וגם להוכיח שמה שהמדע טוען הוא לא נכון. אבל יש לך פה חומה שבהגדרה היא מונעת מהמדע לסתור משהו מהאמונה שלנו ביחס לבריאת העולם בתורה. שכן אם איתן אריסטו, כלומר מי שמחזיק בדעתו ויאמר אם המציאות זאת אינה מורה לנו, מניין יודעים אתם שהיא התאבדה ושיהיה טבע אחר שיצר אותה? זאת אומרת, יגיד אריסטו או התומכים בדעתו, יגידו לנו, אתה אומר שאי אפשר ללמוד ממה שיש בעולם היום על השאלה איך הוא נוצר, כי החוקים משתנים, אז איך אתה בעצמך אומר שהעולם מחודש? איך אתה רוצה להוכיח מהעולם שהעולם מחודש? גם לך אין הוכחה, כי בהגדרה אין פה הוכחות, אתה לא יכול ללמוד מה שיש היום, מה שהיה בעבר, כי יכול להיות שהכל השתנה, אז אם אין הוכחות, אין הוכחות לאף אחד. מה נגיד לו? נאמר, זה אינו מחייב אותנו, על פי מבוקשנו, כי אתה אין אנו מבקשים להוכיח שעולם מחודש, אלא מה שאנו מבקשים הוא האפשרות שעולם מחודש. אנחנו באמת לא מביאים ראיות שעולם מחודש, אנחנו רק רוצים לומר שהדבר הזה אפשרי. טענה זו אינה נעשית בלתי אפשרית בכך שמביאים ראיה מטבע המציאות, כי כמו שאמרנו, טבע המציאות משתנה, אשר אין אנו מכחישים אותו, ומכיוון שהוכח שהטענה אפשרית, נחזור אחרי כן ונכריע לטובת דעת החידוש. אז אחרי שאנחנו נרגענו, עכשיו אפשר להוכיח לטובת דעת החידוש. אגב, הרב קוק זצ"ל, כן, עושה את זה גם, השיטה הזאת של הרמב״ם, משתמש בה גם הרב קוק זצ"ל בדברים אחרים, הוא אומר, קודם כל תרגע. קודם כל תרגע. תראה שמה שאומרים נגדך זה לא סותר שום דבר באמונה שלך. אחרי שאתה רגוע, עכשיו הוא נראה לגופו של עניין, נדון במה שהם אומרים. כן? הרב קוק בתשובה מתייחס לעניין סיפור אדם הראשון בגן עדן. ויש הרב קוק, כנגד אלה שטענו שזה לא יכול להיות, מה שמופיע שם וכן הלאה. אז אומר הרב קוק, קודם כל, אני יכול להסביר שכל מה שמופיע שם בתורה זה הכל משל. זה לא היה באמת. זה משל, זה בא ללמד אותנו שהקדוש ברוך הוא מסר בידו של האדם את כל העולם, ושאדם יכול במעשיו להטיב לכל העולם, ויכול במעשיו, בחטאיו, להזיק לעולם כולו ולכל הצאצאים שלהם אחריו. זה מה שהסיפור ללמד אותנו, זה משל.
ואז כל מה שטוענים לך, טוענים כנגד הסיפור הזה, אל תתרגש. אפשר להגיד למשל. אחרי שאתה נרגע, אומר, הנה, זה לא סותר לי את האמונה, כי אני יכול להגיד שהכל משל, עכשיו בוא נתייחס לגופו של עניין, לגופם של טענות, ונראה האם יש ממש בטענות שטוענים נגדנו. אותו דבר, כאן עושה הרמב"ם בעניין של, של בריאת העולם. קודם כל תרגע. זאת אומרת, אל תיבהל מה שאומרים המדענים. כי כל מה שהם אומרים, מבוסס על הנחה שהיא הנחה שהיא מוטעת ביסודה. היא מבוססת על הנחה שהחוקים שפועלים היום הם חוקים שפעלו תמיד. אז זה לא, זה, ההנחה הזאת היא הנחה שהיא לא נכונה. אז תרגע. עכשיו, אחרי שאתה נרגעת, עכשיו בוא נראה לגופו של עניין. איזו דעה יותר מסתברת, דעת החידוש או דעת הקדמות, שזה, על זה ידבר הרמב״ם בהמשך. בתחום זה, לא נשאר אלא שיבוא הטוען ויטען, שיות העולם מחודש נמנע, ולא מצד טבע המציאות, אלא מבחינת מה שהשכל קובע באשר לאלוה. כן? אז תשימו לב, אתם זוכרים, דיברנו בתחילת השיעור, על כך שהטענות של תלמידי אריסטו היו רובם מחולקות לשתי קבוצות. קבוצה אחת, טענות שמתוך העולם יש להוכיח שהעולם אינו מחודש אל הקדמון, שזה מה שהרמב״ם שלל עכשיו בפרק הזה, שהראה לנו שאתה לא יכול ללמוד מהמציאות המחודשת על מה שהיה לפני כן, כי החוקים משתנים כשנוצר דבר חדש, והסוג השני של הטענות, ממה ששייך לאלוה, כלומר מבחינת האלוה, אי אפשר לומר שהעולם נברא, אלא צריך לומר שהוא קדום. וזה מה שמסיים פה הרמב"ם ואומר, כן, בתחום זה לא נשאר אלא שיבוא הטוען ויטען, שיות העולם מחודש נמנע לא מצד טבע המציאות, שזה דחינו כבר, אלא מבחינת מה שהשכל קובע באשר לאלוה. מדובר בשלוש הבחינות שהקדמתי וציינתי לך, שמהן מביאים ראיות לקדמות העולם מצד האלוה, הנה אראה לך בפרק שיבוא, מאיזו בחינה יש לעורר ספק ביחס עליהן, עד ששום ראיה מהן לא תיקון. שראינו לאל, שמבחינת האלוה, אמרו שלא ייתכן שהקדוש ברוך הוא פתאום באיזה קורת זמן החליט לברוא את העולם, למה החליט דווקא עכשיו ולא קודם, מה היה לפני כן, מה עשה לפני כן, כן, כל זה ראינו לאל. אז עכשיו בפרק י' ח' הרמב״ם יתחיל לדחות את הראיות שרצו להביא מצד האלוה. אז בניגוד לראיות שרצו להביא מצד העולם, שהרמב״ם דחה אותם במהירות, כן, ובהנחה אחת שדחתה את הכל, פה הרמב״ם קצת יותר יאריך, מתייחס לגוף כל אחת ואחת מהטענות. אז אם כן, נתחיל רק בהתחלה של פרק י' ח', אלא אם כן יש שאלות על, על מה שראינו עד עכשיו, אם אין שאלות, אז נתחיל פרק י' ח'. אם כן, פרק י' ח', הדרך הראשונה, אשר הם מציינים, היא זאת אשר בא לטענתם, נצטרך להודות שהאלוה יצא מן הכוח אל הפועל, כאשר פעל בזמן מסוים, ולא בזמן אחר. כלומר, מה הם טוענים? אם אתה אומר שהעולם איננו קדמון אלא מחודש, זאת אומרת שבנקודת זמן מסוימת, הקדוש ברוך הוא החליט לברוא את העולם, היה לו בפוטנציאל, במחשבה, חשב קודם לכן על האפשרות, ועכשיו יצא אל הפועל. אז בעצם, עכשיו, באותה נקודת זמן, האלוקה יצא מן הכוח אל הפועל שברא את העולם. נמצא אם כן, שיש בו חיסרון. כי לפני כן הוא היה רק בכוח, עכשיו הוא בפועל. וזה לא יכול להיות ביחס לאלוה, כי האלוה אין לו חיסרון. אומר על זה הרמב״ם, ברור מאוד כיצד מפריחים ספק זה. כי עניין זה מחייב בכל מה שמורכב מחומר בעל אפשרות ומצורה. כאשר גוף כזה פועל בצורתו לאחר שלא פעל, היה בו בהכרח דבר מה בכוח ויצא אל הפועל. היה לו אם כן בהכרח מוציא, מכיוון שהנחה זו הוכחה מופתית לגבי צורות
בעלי חומרים. זאת אומרת, כשמדובר על תכונה של חומר, היה משהו בהתחלה בפוטנציאל, ואחר כך יצא אל הפועל. זאת אומרת, לא יכול להיות שכשמשהו, כשנוצר א', נוצר א' או נוצר ב' מא', אז חייב להיות שב' היה בהתחלה בפוטנציאל באלף, ואחר כך זה יצא אל הפועל. עכשיו, מה קרה לאלף? מה קרה לאלף שהוציא לפועל את ב'? היה משהו שגרם לאלף להוציא, כן, את ה... להוציא את ב' מן הכוח אל הפועל. כן? אז זה התהליך. כן? אם יש לנו... כן, ניקח לדוגמה איזשהו חומר, חומר, ואתה עכשיו יוצר איזושהי צורה, כן, אז הצורה הייתה בפוטנציאל קודם בחומר הזה, ועכשיו היוצר יצר את הצורה הזאת, הוא מוציא את, את הצורה הזאת אל הפועל. זה היה בהתחלה בכוח, עכשיו יצא אל הפועל. כל זה כשמדובר לגבי גוף, שבדברים חומריים ככה זה עובד, שיש פוטנציאל שמתממש, יוצא אל הפועל, ויש משהו שגורם לו לצאת אל הפועל. ולמה שאינו גוף ואין לו חומר, אין בעצמותו אפשרות כלל. כל מה שיש לו הוא תמיד בפועל. בדבר שאינו גשמי, בדבר שאינו גופני, אין דבר כזה של בכוח ובפועל. הכל תמיד בפועל. לכן אין הטענה הזאת מתחייבת לגביו. כלומר, אי אפשר לומר לגביו שהוא היה קודם בכוח ועכשיו יצא לפועל. ואין זה נמנע שהוא יפעל בזמן מסוים ולא יפעל בזמן אחר, זה אינו שינוי לגבי הנבדל ולא יציאה מן הכוח אל הפועל. כלומר, ההבדל העקרוני שיש לנו כאן בין דברים גופניים לבין דברים שאינם גופניים, שבדברים גופניים יש מציאות של בכוח ובפועל, שבפוטנציאל שאחר כך מתממש, בדבר שאינו גוף אין לו חומר, הוא תמיד בפועל. העובדה שהוא תמיד בפועל, היא לא מונעת, היא לא מונעת את האפשרות שהוא יפעל בזמן מסוים, כן, ולא בזמן אחר, אבל גם העובדה שהוא קודם לא פעל ועכשיו כן פעל, זה לא בגלל שקודם הוא היה בכוח ועכשיו הוא בפועל, הוא תמיד בפועל. טוב, אבל זה צריך באור. נראה עד איפה אדם יכול להבין, עד איפה, מאיפה פה אי אפשר להבין. כן? בכל אופן, ממשיך פה ואומר, ראיה לכך, השכל הפועל, לדעת אריסטו והולכים בעקבותיו, שהוא נבדל, לפעמים הוא פועל, לפעמים אחרות אינו פועל. טוב, אבל הנושא הזה של השכל הפועל, שהרמב"ם מביא אותו כראיה לכך, שבדברים שאינם גוף ולא חומר, אז אין מושג של בכוח ובפועל, תמיד זה בפועל, אבל בזה אנחנו נמשיך, אני חושב שכבר הזמן מסתיים, אז אנחנו נמשיך בעזרת השם בשבוע הבא, ואנחנו נעצור כאן, שיהיה לכולם יום טוב. יישר כוח הרב.